קבלו את הכוכבת הכי גדולה בישראל, רותם אדל סלע, שלום לך. שלום לך, מה נשמע? תקשיבי, אדם במעמדך באמת, רק שבי, וזהו, ונחכה לרולר. איזה טיפ תוכלי לתת למישהי צעירה שרוצה להיות כמוך, מלבד כמובן תהיי יפה ואז כל הדלתות נפתחות? קודם כל זה הדבר הראשון. להיות יפה? להיות יפה. להזניח את ההשכלה? לגמרי להזניח. ועוד טיפ, טיפ אמיתי כאילו? לא. רותם סלע, לא תנחשי מה יש לי בכיס. תרנגולת. גלקסי נאוט 20 אולטרה. וואו. זה פאר הטכנולוגיה, חביבי, אתה מבין? מה את עושה עם הטלפון? מה הטלפון הוא עבורך? ובעצם כל מה שאני עושה הוא כאן. אם אתה תיקח לי את המכשיר הזה מהיד, כמו שאתה תיקח לי את היד עצמה, דודו, וזה יהיה מאוד עצוב וכואב. מה אני לא עושה עם הטלפון? זו השאלה. זרוק משהו ואני אגיד לך אם אני עושה אותו עם הטלפון או לא. מזון לילדים? כן. כיצד אני מזמינה מזון לילדיי? זאת אומרת, את מזמינה כמובן, את לא מכינה להם, את לא במעמד של להכין. לא. מזמינה להם סנדוויץ' לבית ספר. עשירה ומושחתת. את כבר עוד מעט בת 40 כמובן. אני עוד מעט בת 37, דודי. אל תתקני אותי. עוד שנה, שנתיים, הכל נגמר. זה נכון. מה אז תעשי? וואו, זו שאלה מה זה טובה. אני רוצה להודות לך, את כל הזמן טורחת לשבח את השאלות. נכון. את כבר לא פרגית. אני לגמרי לא פרגית, דודי. את לא פרגית. לא צעירה גם. לא צעירה ולא לא, פרגית. לא, אני בחורה מבוגרת שלא לומר אישה. שלא לומר גברתי, גברתי הצעירה. כבר לא כל כך צעירה, רק גברתי. אני רק גברתי כרגע. תודה על המונולוג המוזר הזה. אוקיי. רותם, את גם מעצבת בגדים, לא רבים יודעים. לא, אני לא. תעצבי לנו בגד באמצעות המכשיר הקשה. אוקיי, אני אעצב לכם בגד, בלי בעיה. אני יודעת לעצב מדהים, אני עושה את זה הרבה. מה אתה רוצה שאני אעצב? את יותר בעיצוב חצאית, שמלה ותרבוש. אוקיי. שזה, אגב, אחד הדברים שאני מתמחה בהם. זאת אומרת, עיצוב תרבושים. עשיתי לא פעם ולא פעמיים. עיצוב תרבוש. כן, עיצוב תרבוש. אני ראיתי ציורים, תקשיבי לי, אבל זה באמת רמה נמוכה מאוד של ציור. זה כמו של ילד. נכון. תודה רבה לרותם סלע, תודה רבה. רותם, מה את לוקחת איתך מהרעיון הזה? וואו, כלום. תודה רבה לך, רותם סלע, להתראות בפאוור טוק הבא. תודה רבה.